אז אם אני מבין שאני, שזה, אז מה השאלה המתבקשת? אבל אם אני אבין שזה לא משנה אם אני אוכל או לא, אז למה שאני ארצה לאכול? למה יש נפרדות? זה תמיד אותו שאלה. אבל התשובה היא שבסוף אתה גם מבין שזה לא משנה, ואתה גם הולך לאכול. וגם אני יכול להגיד כל מה שאני, אם לאכול או לא לאכול. אתה יכול גם לא לאכול. אבל אני בא להגיד שזה לא, אני מבין שזה לא משנה ולכן אני לא אוכל. אני חווה. אני כאילו חווה שזה לא מבין. קודם כל כשאני אומר מבין וחווה זה אותו מילה. מבין חווה זה אותו אחד, אין אצלנו הבדל. כשאומרים מבין זה חווה. איך אתה יודע אם אתה מבין, תבדוק אם אתה חווה. איך אתה יודע אם אתה חווה, תבדוק אם אתה מבין. בסדר? מבין, חווה זה תמיד אותו דבר. אבל אתה כאילו המצא שלך לפני מה שהבנתי, סתם דוגמה, אם בדוגמה אני רוצה ללכת לעשות משהו, או לאכול, או לראות טלוויזיה, או לראות סרט, או לא יכול ללכת כמוכו, תגיד כאילו סתם דוגמה, כאילו אני רעב, אבל לא אני אוהב. לא רעב. כשאתה בראש חושב שזה יותר טוב מזה, תשאל את עצמך למה זה יותר טוב מזה, אם אתה תלך עם הלמה זה עד הסוף, אתה תראה שאין סיבה למה זה יותר טוב מזה. תן לי סתם דוגמה. אתה נותן דוגמה. נו נגיד שלא אני אומר סתם דוגמה, אני רוצה לראות עכשיו טלוויזיה חדשות. נכון? שזה פחות טוב ולא לראות חדשות. בוא נלך לאכול, סתם שזה דוגמה הרבה יותר... לאכול רעב או שבע. רעב או שבע, טוב, כן, אני רוצה לאכול, נכון? כן, למה? אבל יש עוד תסביר, למה אני רוצה לאכול? כנראה. אז מה? כן, לא רוצה להיות רעב. למה? כי להיות רעב זה... כן, אני לא רוצה את התחושה הזאת. למה? אני רוצה להגיש טוב. לא, סבבה, אבל למה אתה לא רוצה אותה? כי הוא יודע שהוא רוצה אותה. אני גם יכול להגיש... לא, למה אתה לא רוצה... למה אתה... כי זה אוטומט. כי זה איזושהי התנאה מסוימת. אתה. למה אתה לא רוצה? אתה רוצה לאכול, לא אוטומט. אתה רוצה את האוכל יותר מאשר את הרעב. לא תגיד לי אוטומט, מה קשור אוטומט? מה אתה חושב? אני לא מבין שזה לא משנה. אבל הפעולה שלי, עוד פעם, אין בה הפרדות בין כאילו דקה לדקה לדקה לדקה, ולכן אני רואה את זה לדון מקשה אחת. ואז אני כאילו בתור פעולה של כאילו של התניה. ואם אני כאילו גורם לעצמי למרווחים, זאת אומרת בין רגע לרגע, כמו שכמה אני כאילו עושה, אני עושה בין רגע לרגע, אז אני לא, כמו שאתה הסברת, אני לא גיבוי שוק כאילו של הרגע הבא. כל רגע הוא בפני עצמו אם אני אהיה בהתבוננות. ואז זה באמת לא כאילו משנה, אני כאילו... אני אומר שבסוף, אם אתה מספיק כנה עם עצמך, אתה רואה שכל דבר הוא גם ההפך שלו. מה זאת אומרת? שאתה גם מבין שאתה רוצה לאכול ולא להיות רעב, ואתה גם מבין שזה לא משנה, ובכל זאת אתה הולך לאכול. בו זמנית. אתה גם מבין שזה נמצא פה ולא שם, ואתה גם מבין שהם נמצאים באותו מקום. אם היית מבין שזה נמצא פה ולא שם, שזה אתה מבין, אבל בו זמנית היית מבין שזה גם כן נמצא באותו מקום משם, אז בראש שלך היה משתחרר משהו רציני, כי היית יכול להגיד, רגע, זה גם ככה וגם אחד, כל דבר. רגע, אז אני עכשיו מבין שזה תהליך שאני צריך לעבור. לא שאתה צריך לעבור, אתה עובר אותו. שאני עובר אותו. מצד שני אתה אומר לי, אני לא צריך להבין שאני עובר אותו? לא, אני אומר, הוא קורא מעצמו. ככל שאתה יותר מבין שכל דבר הוא גם ההפך שלו, הוא לא רק ההפך, הוא גם ההפך שלו, אז אתה גם אומר, אני רוצה ככה ולא ככה, ואתה גם מבין שזה אחד בו זמנית. אני רוצה לעזור עוד פעם על העניין הזה עם האוכל. לא ברור, לא ברור. אז אני כאילו מפספס פה משהו. קשה לתפוס את זה. כאילו שאני אומר... ככל שיש... אני אתן לך דוגמה. אתה רואה פה שני חלקים של הספר? כן. עכשיו, זה משנה באיזה חלק אתה קורא? לא. אבל זה משנה. כן. עכשיו, מה שכתוב בחלק א', כתוב בחלק ב'. כן. אתה יכול להגיד שכן. אתה יכול להגיד שכן, אתה יכול להגיד שלא. כן, כן. זה אותו דבר, אתה מבין? זה אותו דבר. לא, אבל פה אני כן מבין. מי שיבין את חלק א', עד הסוף, זה מספיק. מי שיבין את חלק א' עד הסוף. נכון, מי שיבין מה זה שולחן בסוף. אבל כאילו צריך להבין את השורש. ואם אני לא מבין את השורש... אתה לא מבין שבעצם חלק א' וחלק ב' כתבו את אותו דבר רק במילים אחרות? כל פסקה אחת אם אני אבין אותה עד הסוף, אמרתי את הכל. נכון, זה כל דבר בחיים, אתה מבין משהו אחד עד הסוף? בסדר, אבל הבעיה שאני לא מבין משהו עד הסוף, אבל אני מנסה... מה שאני מנסה להסביר... כשאיבדתי את השולחן הזה, הבנתי את כל הספרים, נכון, מה שאתה אומר. איבדתי את הכוס הזאת, לא את כל הספרים, את הכל, את הכל. את הכל, את הכל, מעבר ל... אבל כל העניין שאני לא מצליח להגיע... מה זה משנה הספר, זה מה שרשום ממני, אני יכול להבין משהו אחד עד הסוף. תתרכז, ככל שיש יותר דברים בעולם, שאתה מצליח להבין שזה וההפך שלו הם גם שונים וגם מנוגדים, ככה אתה יותר בחוויה ובהבנה הזאת. אבל אני מצליח להבין
שכאילו סתם דוגמה, שכל האומות, כאילו יהודים, ערבים, נוצרים, אוסטרלים, בסופו של דבר, זה אותו דבר, והם שונים. כל בני אדם הם אותו דבר, והם שונים. ככל שאתה... ואין עד אחד על השני, כאילו. אבל הם גם שונים. והם הוא. ככל שאתה מבין את זה יותר טוב ויותר הרבה, ככה אתה חווה את זה יותר טוב ויותר הרבה. זאת אומרת, כאילו שאישה וגבר, הם דומים. גם דומים. הם שונים. כאילו, אין להם את הזכויות במילים. יש לנו כאילו אולי דברים אחרים שאנחנו כאילו יודעת. כאילו, עוד הפעם, שאין שפה יותר טובה או לא טובה. זה שפה, וזה שפה. אין כאילו ג'ודו או קראטה יותר טוב. זה אומנות התגוננות, וזה אומנות התגוננות. מה שאני בעצם בא לומר, שמה ההבדל בעצם ביני לבינך? או ביני לבינה, או בינה לבינך, מה ההבדל? רק בעד כמה אתה משוכנע, איך אתה מבין את המציאות. נגיד שלך אומרים מה, שאומרים לך, מאיימים עליך שלא נהרוג אותך נגיד, אתה ישר חווה הפרדה. כן. לדוגמה. אם יגיעו עד איתו ירקו אותי, אז באופן אוטומטית... כן, כן, אינסטינקטיבית, אינסטינקטיבית. אינסטינקטיבית חווה לחץ לעבור מצורה אחת לצורה אחרת. אבל אני גם חווה את הלחץ הזה, אבל לי בו זמנית יש גם את ההפך. אני גם מבין למה זה טוב שיהרגו אותי, ואני מבין גם למה זה לא משנה. אני מבין למה זה גרוע שיהרגו אותי, למה זה טוב שיהרגו אותי, ולמה זה לא משנה. אבל איך אתה חכה רגע. עכשיו, כשאתה מבין את שלושתם, אתה מבין את... ואני מבין שאני גם לא יודע אם מה שאני מבין זה נכון או לא. אני גם אין לי מושג אם זה טוב או לא, גם יש לי מושג שזה טוב, גם יש לי מושג שזה רע, וגם יש לי מושג שזה לא משנה. בסדר? ושאין הבדל בכלל. עכשיו, ככל שיש לך יותר את ההבנה הזאת על יותר דברים, אז אתה יותר בחדר. אבל כאילו יש לך מעין ניטרול כזה, יש לך כאילו, מעין אתה יודע ולא יודע, אתה כן יודע, יש לך כאילו מעין שוויון בסופו של דבר, שהכל אחד. כאילו, אם אתה לא בוחר שום דבר, וכל אחד כאילו בא עם הכאילו סתם... אני לא אמרתי שאתה לא בוחר, מה אני חושב לבוחר? לא, לא, המנה שלי, אם יש לך נקודות זווית, כאילו של תשובה, גם הצד הזה, וגם הצד הזה, וגם הצד הזה, וגם הצד הזה, בעצם יש לך איזה משהו שאתה לא יכול כאילו להגיד זהו, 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 מה שיקרה. אז תמיד טוב לך. כן. אבל אז גם תמיד רע לך, למה? כי אתה גם חושב שזה לא טוב. אבל אתה חושב שזה טוב. כן, אתה רואה את זה כמה זוויות. יש לך את שתי הזוויות, גם למה זה טוב, גם למה זה לא טוב. בוא נחכה לזה. מה? עכשיו, זה עניין של שכל בסך הכל, ככל שיש לך יותר התבוננות. עכשיו, מצד שני, זה עניין, מה אמרנו? זה עניין של שכל. ככל שיש לך יותר שכל, ככה כל דבר בחיים, אתה מבין אותו יותר טוב למה. אבל מצד שני, זה גם עניין של חוסר שכל. כי בעצם אני, אתה יכול להגיד, אני, אין לי שכל. אני גם חושב שזה טוב, גם חושב שזה רע, גם חושב שזה אחד, וגם לא יודע. אבל אתה מכיל את כל האפשרויות. באופן, אתה יכול להגיד, אני לא מכיל. אחי לא מכיל, למה? כי כל דבר אני חושב גם ההפך שלו. אז אתה מכיל יותר ממני, כי אתה לפחות אומר, דבר אחד הוא טוב. אני על שום דבר אומר, לא, אני לא בטוח בזה ולא בטוח בזה. יש לי פה רעיון. אתה מבין? אני אומר לך, אל תכיל. אני מלמד אותך איך לא להכיל דברים. אתה היום, אם אומרים לך בוא נוריד לך את הרגל, אתה אומר לא רוצה, נכון? זאת אומרת שאתה מכיל את המחשבה שאומרת שלא הוריד לך את הרגל. אתה מכיל אותה, אתה מזדהה איתה. אני לא מכיל אותה, אני מכיל, אל תכיל אותה. תחשוב שזה טוב, ההפך שלו טוב, ההפך שלו טוב, ההפך שלו טוב, אתה מבין? אתה יכול להסתכל על זה שאני מלמד אותך להכיל את ההפך, אתה יכול להגיד שאני מלמד אותך לא להכיל את זה. כן, אבל פה אני בא למשהו שהוא מחסום בשבילי. יש לי פה דיסקוקניסט, הכוונה כאילו אני לא יכול כאילו לקבל את זה. בוא נסכם את העניין בפשיטות. כל דבר בחיים, אם אתה מתבונן עליו לעומק, או אם אתה מפסיק להתבונן עליו לעומק, בסוף אתה מגיע לאותו נקודה. כן, מה אתה רוצה להגיד? לא, אבל אני לא מבינה את זה, פשוט נגיד לנושא של מגבילים, שהמהות לא שווה לא שווה. מה את לא מבינה? מה זאת אומרת את לא מבינה? נגיד שאני מפרקת לי את כל ההגדרות בראש, אוקיי? אבל איך זה קשור לנושאים האלה, לכל ההבנות שהבנו? תתפלי, תתפלי. הכל קשור. היא שואלת איך זה קשור מה שדיברנו עכשיו, לזה שיש אינסוף את כל הדברים. אני מבינה, נגיד שאם אני אקח את ההגדרות, אני אשתור, אני מסכימה. לא, כי בסוף בחוויה שלך, כל הרעיונות, כל הרעיונות מבטאים את אותו רעיון. כשאני אומר לך, יש יקום מקביל שהשולחן הזה נמצא עכשיו פה. זה, מה זה בעצם אומר? אני בעצם מבטא את הרעיון שאין הבדל בין פה לשם. זה הכל ביטוי של רעיון. זה לא כאילו באמת יקום מקביל. לא, זה יותר מזה. לא רק שזה באמת, זה יותר מזה. היקום המקביל זה רק ביטוי, זה רק משל של משהו עוד יותר מזה. זה יותר אחד מזה. כי כשאני אומר לך שזה נמצא פה ביקום מקביל, אתה אומר, טוב, זה ביקום מקביל.
לא, זה עכשיו אחד. אבל אתה אומר, לא יכול לחשוב, טוב טוב, ביקום מקביל. אני רוצה שתאמר לי, הכל אחד, בתוך חלום, אני רוצה להסביר. אתה יודע, זה היקום המקביל שלך. אני רואה, אמרנו את זה פעם כבר, אז אני רוצה לדבר. אתה רואה את השולחן הזה פה? כן. הוא פה ולא פה, נכון? אני אבל רוצה להגיד לך שהוא גם פה, וגם פה, עכשיו הוא פה. עכשיו זה נמצא פה ולא פה. בסדר, אתה לא יכול לתפוס. אני יכול להגיד שהכל פה. אם אני לוקח את העניין של החלום, רגע, אני מבין, זה דימוי. הכל נמצא באותו נקודה שהיא לא קיימת. כי אפילו זה, כאילו הכל שם, אין שינוי, הכל קיים, הכל היה, הכל יהיה, היה ויהיה. שנייה שהיה רק עושה משפט. הוא צודק במה שהוא אמר. אתה צודק. אבל שנייה. אם אני רוצה להסביר לך עכשיו, להסביר לך שהשולחן הזה נמצא פה, מה הסיכוי שתבין אותי? מאוד קלוש. אז אני אומר לך, תקשיבי, השולחן הזה נמצא פה, אבל ביקום מקביל. אז את אומרת, טוב, אין לי בעיה, אבל פה, אבל ביקום מקביל. מבינה? אבל להגיד לך שזה ביקום מקביל נמצא פה, זה צמצום. כי מצד האמת, זה לא ביקום מקביל נמצא פה, זה עכשיו נמצא פה. להגיד, כשאני אומר לך שזה פה ביקום מקביל, זה את מבינה עד כאן? אבל אני אומר שגם מה שאני אומר לך עכשיו, אם אני אומר לך שזה פה, והתורת השולחן הזה הוא עכשיו נמצא פה, אבל זה ביקום מקביל, זה תגלית גדולה, נכון? זאת אומרת, מה, השולחן הזה נמצא גם פה? אבל אני רוצה לגלות לך סוד, הוא נמצא פה, לא ביקום מקביל, ביקום שלנו, הוא נמצא פה. אני בא להגיד שגם המושג שאומר יקומים מקבילים... מי הוא נמצא בין, אתה יכול להגיד גם שאין נמצא כלום. הרעיון של היקומים המקבילים הוא ביטוי של משהו אחר. אם אתה מבין שהכל אחד, אז אתה לא יודע איפה זה נמצא, אז אתה גם לא יודע איפה זה נמצא, אתה גם יודע שזה פה, אתה גם יודע שזה לא פה, אתה גם יודע שזה שם, אתה גם יודע שזה לא שם, אתה גם לא יודע, אתה גם, הכל מורבב. אז אפשר להגיד שאתה הכי חכם, ואפשר להגיד שאתה הכי... אה, ביטוי חוויה מסוימת. כן, זה לא באמת... לא בטוח. מה? כאילו, אם אתה... איך אני יכול לשכנע בן אדם? בן אדם אומר, תקשיב, אמא שלי מתה, אני עצוב. אבל זה לא מתה. אני עצוב, נגיד. אז אני אומר לו, אתה יודע, אמא שלך חיה ביקום מקביל. הוא אומר, אה, בסדר, אני רגוע. נניח, כן. או בגדל. נכון. עכשיו, מה זה מבטא? זה מבטא את המחשבה שאומרת לו, אין הבדל. אם אני אגיד לו, תקשיב, אין הבדל בין חי למת, הוא לא מסוגל להבין. אני אומר, תקשיב, אתה יודע, היא קיימת ביקום מקביל. אז לאט לאט הוא אומר, רגע, אם היא קיימת ביקום מקביל, אז לא כל כך יש הבדל בין חי למת. תבין, אז דרך זה הוא מתחבר לזה שאין הבדל. כן, אבל הוא צריך להמשיך. אם הוא ממשיך, הוא מחליט לתת סרט של דמיון. אני רק אומר, שברגע שבן אדם אומר, הוא נמצא ביקום מקביל, גם זה כאילו, זה בעצם להגיד לו, מה שאתה בטוח שחי באמת, זה לא בדיוק. יש גם אחרי, יש גם לפני, יש לך עוד מלא פרספקטיבות. ועם כל מה שדיברנו, ודיברנו, כאילו, איך אני מתקרב לזה יותר? כאילו, דיברנו על זה שאני אוכל, ואני אומר לעצמי... לא, אתה לא אומר לעצמך. נו, מה? כל פעם.